יותר מ-50 מאומתים לאומיקרון כבר זוהו בישראל. מפלס הדאגה עולה מדרגה ואיתו החמרה בהגבלות. אומיקרון אכן מדאיג מאוד. לא מסובך להבין שאם נתב"ג יהיה פרוץ לרווחה, המספרים יזנקו מהר. על הפרק הרחבת רשימת המדינות האדומות ותו ירוק בקניונים. אם לא נעשה את הצעדים הללו, נגיע לסגר, אמר הבוקר ראש הממשלה. יש פגיעה קשה בתיירות שצריך לתת לה מענה כלכלי, אבל סגר זו פגיעה בכל המשק. כל המטרה שלנו זה בפירוש לא לעשות סגר. כבר ביממה הקרובה צפויה להיבחן שוב רשימת המדינות האדומות שכבר לא תכלול רק את מדינות אפריקה. כרגע אנחנו מכניסים לרשימת המדינות האדומות, זה ייכנס לתוקף תוך 72 שעות, את אנגליה, את דנמרק ואת בלגיה. זה שלוש מדינות שבהן ברור שההתפשטות של אומיקרון היא משמעותית בקהילה. אם האומיקרון באמת ימשיך בקצב ההשתלטות הזה, אז גם חלק ממדינות אירופה או כל אירופה תיכנס לרשימה הזו. על אף המצב, הישראלים לא ממהרים לוותר על החופשות. אין חשש מהאומיקרון? יש חשש, אבל צריך קצת לצאת, את יודעת, בנט חנק אותנו יותר מדי. האמת, סגרנו את זה לפני יומיים, ובסוף החלטנו ללכת על זה. אם לא ביטלו לנו, אנחנו לא מבטלים. הישראלים לא כל כך ממהרים לבטל. הם כמונו רוצים לראות באמת לאן הרוח נושבת. דבר נוסף, הרבה מאוד ישראלים כבר חוו טיסה במהלך השנה האחרונה, ולכן מבינים שהשד הוא לא כזה נורא. אך בזמן שישראלים יכולים לקחת סיכון ולטוס לרוב מדינות העולם, התיירות הנכנסת עדיין מושבתת, אך בממשלה לא ממהרים לפצות את העסקים המופסדים. לגיטימי להקריב את ענף התיירות, אבל צריך פיצוי, אמרה בישיבת הממשלה שרת התחבורה מרב מיכאלי. שר האוצר ליברמן אמר, לגבי סוכני נסיעות ומורי דרך, תתחילו לשנות מקצוע. המצב בישראל טוב משמעותית בכמעט כל שאר העולם. כשאירופה וארצות הברית ומקומות אחרים חוטפים מגבלות רחבות, אצלנו מדינת ישראל פתוחה, המשק פתוח. אך גם במשק מתכננת כעת הממשלה להחמיר את ההגבלות, כך שהתו הירוק יחול גם על קניונים, שהכניסה אליהם תתאפשר רק למחוסנים ומציגי בדיקה שלילית. הרעיון של סימון אנשים הוא הזוי, אני חושב שאנחנו לא נסמן אנשים בוודאי. ממילא אני לא רואה כמה זה יועיל, זה ייצור עומס ופקקים ותורים בכניסות, וממילא כולם ייכנסו. בינתיים, בצל הביקורת הממושכת, המשטרה מעלה הילוך באכיפת ההגבלות. אנחנו מהמשטרה עושים ביקורת עסק. אוקיי, זה אומר שאני הבחנתי מבחוץ והסתכלתי וראיתי שגם את וגם הלקוחה היא מסכה, וזה כל הכבוד. באנו לעשות לך ביקורת? אלן, הכל בסדר? כן, מצוין. תרגיש טוב, יום טוב. ובצד ההגבלות שמקודמות, עיקר המאמצים יושקעו בהגברת החיסונים. קצב ההתחסנות לא מספק, ויש איזושהי תחושה בציבור שהכל בסדר, אבל יש צורך בפעולה כעת. כאשר האומיקרון יפגוש את האוכלוסייה הלא מחוסנת הזאת, הוא יגרום לתחלואה קשה, ויהיה לנו גל שגם במספר המאומתים יהיה גבוה, וגם במספר החולים הקשה. הערב התכנס הצוות לטיפול במגפות ויבחן אפשרות של הקדמת מתן המנה השלישית לפרק זמן קצר יותר מחמישה חודשים אחרי מנת החיסון השנייה, כפי שנהוג היום. מי שהחלטה כזאת תהיה משמעותית עבורם יהיו בעיקר בני הנוער. כיום אנחנו רואים שבמדינות, בחלק ממדינות העולם מזרזים את מתן הבוסטר בגלל העובדה שהבוסטר בניגוד לשתי מנות, ככל הנראה לפי המידע מבריטניה, מגן מפני הדבקה באומיקרון. הנתונים הראשונים שנאספים בישראל ובעולם מצביעים אמנם על ירידה ביעילות החיסון מול האומיקרון, ולמרים כי מנת בוסטר מעלה את מידת ההגנה. כעת מלבד הקדמה של המנה השלישית למי שטרם קיבלו אותה, בישראל כבר מתחילים לדבר אפילו על מנת חיסון רביעית.